סטורי טיים על הכלה שברחה מהחופה. האמת היא שמדובר בסיפור הזוי בטירוף, ואני אנסה להכניס לכם את כל הפרטים. אז כמו תמיד, הכל מתחיל כרגיל. הייתה איזה כלה שסגרה בעסקת חבילה איפור ושיער איתי ועם אחותי, והיא סגרה גם ליווי. הכלה באמת הייתה אחת היפות גם כלפי פנים וגם כלפי חוץ, והכל התנהל ממש כרגיל. כמו תמיד, היא הייתה כלה נורא לחוצה, אבל בצורה ממש שונה. הפעם היא לא התרכזה באיך שהיא תיראה, ואם נעשה טוב, ואיפורי ניסיון וכל מיני כאלה, אלא היא שאלה דברים שונים, דברים על החיים, דברים על האחרי נישואים. וכמו תמיד, מבחינתי זה מאוד נורמלי. חתונה זה דבר מלחיץ, וזה ממש לגיטימי בעיניי שהיא מתעניינת בזה. כן היה לי קצת מוזר שהיא מתקשרת אליי לשאול שאלות כאלה, אבל שוב פעם לא שמתי לזה איזשהו דגש מיוחד. הגיע יום האירוע, אני ואחותי מגיעות אליה, מתחילות לאפר, לסרק, ומשהו הרגיש לי ממש מוזר בה, כי היא פשוט הייתה בשקט. היא לא ענתה מעבר למה ששאלו אותה, היא לא צחקה. היא פשוט נכנסה למעין מצב בעיה כזה, ולא עשתה יותר מזה. כל מה ששאלתי אותה לגבי האיפור, היא אמרה לי כן. כל מה ששאלו אותה לגבי השיער, היא פשוט אמרה כן. בלי יותר מדי דעה, כמו שאלנו בטלפון לפני כן. ואני באופן טבעי פשוט הכנסתי את זה ללחץ שלה. סיימנו את האיפור והשיער, הלכנו וקבענו שעה שנגיע לליווי. הגענו כרגיל בליווי, עשינו לה טאצ'אפים כמעט ולא היה מה לגעת, היא לא דמעה, לא היה כלום. והיא רצתה שנסיים את הטאצ'אפים ממש מהר, כי היא רצתה ללכת לדבר עם הרב. אנחנו סיימנו את הטאצ'אפים, היא הלכה לרב, אנחנו הלכנו לחכות לה בחופה. ושוב פעם, מבחינתנו הכל ממש בסדר. הכלה פשוט נורא לחוצה. החופה מתחילה כרגיל, הכלה והחתן נכנסים. ואז שנייה לפני שהרב מתחיל בטקס, הוא שואל את הכלה, את בטוחה שאת רוצה להתחתן? והיא עונה לו לא, ובורחת. היא מעלה על השוק שכולנו חטפנו.